טוב, שמעו חברים, אני רוצה, בקיצור חבר מלך, אני רוצה להראות לכם משהו, נכון? עשיתי כאן 2 ניצחונות. עכשיו אתם צריכים לראות 3 הפסדים. 3 הפסדים, מה כמות הגביעים שלהם? הנה, זה אחד. הגביעים שלו היה 5,429, והוא רמה 13. נתנו לי רמה 13 עם 5,500 גביעים. זה אחד. תסתכלו מה הרמות שלו, תסתכלו מה הקלאן שלו, מה נתנו לי? אוקיי, זה הקלאן שלו, תסתכלו, זה קלאן חזק, אני 50,000 גביעים. זה הקלאן שלו, אוקיי. 2, אוקיי, הוא היה סוג של בגביעים שלי, תסתכלו. הוא סוג של כמות גביעים שלי, אפילו, אבל הסי שלו יותר גדול ממני. ותסתכלו את של אותו. קיצור, 4,623 גביעים. שזה נדיר, תסתכלו מה הרמה שלו. 11, אני לא 11, אבל יש לו לג'נדרי 2, לג'נדרי 3. רמה 9, קומון לבל 12, זה נדיר. עכשיו תסתכלו את מי אני ניצחתי. אני ניצחתי אותו. 5,000 גביעים. ניצחתי מישהו של 5,000 גביעים, שהרמה שלו הייתה 12. תסתכלו מי זה. תסתכלו את מי ניצחתי. מישהו של 5,000 גביעים. תסתכלו מה עשי שלו, 5,210 גביעים. תסתכלו, זה נדיר. זה. תסתכלו מי נתנו לי, איזה אנשים נתנו לי. טוב, הוא היה נוב. נשאר לו 170 HP על הטאוור, וזה משהו שלא הבנתי, איך יש לו את הדברים האלו. זה רק מ-4,000 גביעים. איך יש לו את ה-36 גביעים האלו. זה קצת מוזר. אבל הוא סוג של נוב, נשאר לו 170 חיים על הטאוור, קינג טאוור. הוא משהו ברמה שלי, הוא 5,400 טוב, וזה הסרטון קטן, תגידו לי בוואטסאפ אם אתם מבינים למה יש לו את הגביעים האלו, למה יש לו את הגביעים האלו שהוא בארנה 9. זה קצת מוזר, אז תגידו למה אתם יודעים שהשיא שלו זה 3,100, זה רק מ-4,000 גביעים מקבלים את זה, אז תגידו אם אתם יודעים מה זה. כאילו, אם אתם יודעים על זה, וגם אתם אף פעם לא הייתם מנצחים אותו. אתם אף פעם, אז תגידו את האמת. אני טוב, סתם. קיצור, אני לא מאמין שניצחתי אותו טוב, אני לא אחבור לכם וביי.